פרשת השבוע, השבת הזאת, אנחנו נקרא אחד הפרשות המיוחדות שבתורה. כל פרשה היא מיוחדת, אבל זו פרשה מרגשת ביותר. כל הסיפור של יוסף ואחיו, במשך כל הפרשיות האלה שמשתרעות על כל הסיפור הזה שמשתרע על כמה וכמה פרשות. וישב יעקב בארץ מגורי אבי בארץ כנען, אלה תולדות יעקב, יוסף בן 17 שנה, יורה את אחיו בצאן, הוא נער את בני בלהה ואת בני זלפה נשי אביו, ויביא יוסף את דיבתם רעה אל אביהם. וישראל אהב את יוסף מכל בניו, כי בן זקונים הוא לו, ועשה לו כתונת פסים. ויראו אחיו כי אותו אהב אביהם מכל אחיו, וישנאו אותו ולא יכלו לדברו לשלום. והיה חלום יוסף חלום, ויגד לאחיו ויוסיפו עוד שנא אותו. ויאמר עליהם שימונה החלום הזה אשר חלמתי. והנה אנחנו מעלמים עלומים בתוך השדה, והנה קם עלומתי וגם ניצבה, והנה תסובן עלומותיכם ותשתחווין על עלומותי. ואמרו לו אחיו, המלוך תמלוך עליה, אם השול תמשול בן, ויוסיפו עוד שנא אותו על חלום הטבלתי ברם. והיה חלום עוד חלום אחר, ויספר אותו לאחיו, ואמר, הנה חלמתי חלום עוד, והנה השמש, והירח, ואחד עשר כוכבים שתחווים לי. ויספר אל אביו ואל אחיו, ויגער בו אביו, ויאמר לו, מה החלום הזה שחלמת? בוא נבוא אני ואמך ואחיך להשתחוות לך ארצה, ויקנו בו אחיו ואביו שאמר את הדבר. לאחר מכן, ויניחו אחיו לראות את צאן אביהם בשכם, הלכו לראות צאן. ויאמר ישראל אל יוסף, הלא אחיך רואים בשכם, לך ואשלחך עליהם, ויאמר לו, הנני. הנני, לשון זריזות וענווה. אבא, מה אתה אומר אני עושה? הם שונאים אותי, לא משנה, איזה... הולך. אבא, מה אני הולך? ואומר להם, לא נלך נראה את שלום אחיך ואת שלום הצאן, ואשיבני דבר. וימצאהו איש, והנה תועב השדה, וישאלהו האיש לאמור, מה תבקש? ואומר, את החי אנוכי נבקש. אגיד אני איפה הם רואים. ואומר, האיש נשאו מזה, כי שמעתי אומרים נלך אדותינה, וילך יוסף אחר רחב וימצאים בדותן. ויראו אותו מרחוק ובטר מקרב עליהם, ויתנכלו אותו לעמיתו. ואמרו של אחיו, הנה בעל החלומות על הזבע. ואתה לכו ונהרגהו ונשליחהו באחד הבורות, ואמרנו חיה רעה חלתו ונראה מה יהיו חלומותיו. וישמע ראובן ויצילהו מידם, ויאמר לא נקנו נפש וכולי. אני לא רוצה להעלות אתכם בדברים, אני כל פעם שאני קורא את זה מחדש אני כאילו קורא לראות מה יהיה בהמשך. כמה שאתה מכיר את זה, זה כל פעם כאילו פעם ראשונה אתה רואה מה קורה. אני יכול להמשיך לקרוא את זה ולקרוא את זה ולקרוא את זה ולא לשים לב. אבל אחים יקרים, כשאנחנו מדברים על יוסף ואחיו, כשאנחנו מדברים על המציאות של שבטי יה עדות לישראל, של אנשים גדולים כאלה ענקים ומורמים מעם, שאין לנו השגה רבותיי, תחשבו על זה רבותיי, שבטי יה עדות לישראל, יעקב אבינו מיתתו שלמה, כולם צדיקים, כולם קדושים, אין בהם נפתל ועיקש. תארו לעצמכם שכל השבטים לא חטאו לעולם, שום עבירה אין להם, חוץ מחטא מכירת יוסף, לא חטאו לעולם. לא חטאו מעולם, אין להם חטא, חוץ מחטא מכירת יוסף, אין להם חטא, אין רבב. לתפוס, מי זה האנשים האלה? שהם צריכים להיזכר, מה עשינו רע, איזה עבירה, אז הם צריכים להיזכר 22 שנה אחורה, אבל אשמים אנחנו. 22 שנה הם צריכים לבדוק אחורה מה עשינו לא טוב, כשכך קורה לנו. שאנחנו לא יכולים לחפש אפילו 22 דקות אחורה. 22 שנה אחורה, הם צריכים למצוא איזה משהו שהם עשו. אז נבין על מה מדובר פה רבותיי, מי זה יעקב אבינו, אין לנו השגה. אתם יודעים, אתמול היה לי שיחה עם איזה מישהו, אז הוא שאל אותי שאלות על האבות, על אברהם, אז הוא התחיל ככה, אתם יודעים, לזרוק. אמרתי לו, תעצור שנייה. שנייה, תעצור. אמרתי לו, תגיד לי, אתה יודע על מי אנחנו מדברים בכלל? אמר לי, אבות, מה זה אבות? אבות זה אנשים כמוני וכמוך. כמוני וכמוך. אוי לנו אם האבות היו נראים כמונו. אוי לנו.
רבותיי, אתם רוצים לשמוע הגדרה של הרב הארי הקדוש, מה אמר? תקשיבו טוב למילים ותקבלו פלצות. אומר הארי הקדוש, יש לנו השגה בבורא או לא? שום השגה. אפילו למלאכים הקרובים ביותר לבורא יתברך, אין להם שום השגה בבורא יתברך. כך כותב הרמב"ן, שנאמר, ומשרתיו שואלים זה לזה, איה. למלאכים הגדולים ביותר אין להם שום השגה. איפה נכון? אז איפה אנחנו בכלל? אין לנו שום השגה בבורא, שום כלום. אתם יודעים שאפילו להבדיל, אני שונא להביא את הראיות מהמקומות האלה, אבל סתם, בתור ככה איזה קשקוש על הדרך, אז אתם יודעים שאפילו אנשים שבר מינן עושים עבירה מדאורייתא, שעושים לא, לא יהיה בכלל דורש של המתים, עושים סיאנסים, שברגע שהם שואלים שאלה על הבורא יתברך, הכוס מתפוצצת. כי אין לשאול שאלות מהבורא. מי שמתאר את הקדוש ברוך הוא בדמות הגוף, עובר על איסור חמור מאוד מאוד. אין לנו שום השגה ותפיסה בבורא. אומר הרב הארי, תקשיבו טוב רבותיי, כשם שאין לנו השגה בבורא, אין לנו שום השגה ותפיסה באבות הקדושים. וכמו שאין יכול האדם לתאר הבורא, ואם יתארהו בגוף, זה עבירה פלבון פלילי חמור מאוד, כך מי שיתאר את האבות וחושב שהוא מבין שמחשבותיהם מחשבותם, זה עבירה כמו לתאר את הקדוש ברוך הוא בגוף. אתם שמעתם מה ההגדרה? אז תבינו איפה בערך אנחנו אוחזים. שבאים, מה יעקב? זה לא יעקב מהמקולת, חמודי, תעצור, תעצור. זה לא אברהם מהפלאפל. הלו? זה אברהם, יצחק ויעקב, אבות העולם. וזוכר חסדי אבות. אבותיי, תדעו לכם, לא נקראו אבות אלא שלושה. שבטים אלא 12 בלבד. נקודה. שאדם יבין לאן אתה, קודם כל שנבין אנחנו, לאן אנחנו שייכים. לאיזה גזע תרשישים והרעלים, מי היה האבא שלך? הביטו אל אברהם אביכם ואל שרה תחוללכם, סתכל לאח שלי, לאן אתה שייך? קודם כל צריכים להתמלות בגאווה, גאווה יהודית, להרגיש, לא גאווה מקטע של גאווה של להתגאות, להתגאות בזה שאני יהודי ולא להתבייש ביהדות שלי, ולא להתבייש בזה שאני יהודי ולא להתבייש בדת, שהיום בפרט מחללים שבתות, השם יצילנו, ומנסים לעקור תורה ולעקור שבת מישראל, השם יצילנו. נורא והיום, אתה צריך להתגאות שאתה שייך לעם הזה. אתה צריך לדעת שכל אחד מאיתנו פה ששומר את השבת, אתה מקדש שם שמיים. היום יש חוסר בעולם בעבודת השם, לצערנו. כל אחד ששומר זה לא כמו פעם. כתוב, לא זוכר מי מביא את זה, אחד הגדולים הוא כותב ככה. בדור שלנו, מי שנמצא עם הבורא יתברך במצוות, בקיום המצוות, בקיום מצוותיו, בללכת בדרכיו, הוא אומר, למה זה דומה? הוא אומר, זה דומה, אומר, אנשים שעובדים את המלך בזמן שהמלך בארמון, והמלכות שלו מתנהלת ברמה, והכל בסדר. נה, המלך בסדר, מעריך אותם, אבל רגיל, נתין רגיל. תאר לעצמך שהמלך ברח מהארמון כמו דוד המלך והיה נרדף. המלך ברח מהארמון. קראתם קצת על דוד המלך? שאבשלום בנו לקח לו את הבית, לקח לו את הנשים, ורדף אחריו להרוג אותו? לדוד בבורחו מפני אבשלום בנו. השם מה רבו צרי? דוד המלך נרדף במערות, בחווחים, בתוך היערות, איפה לא? הוא עבר חיי תופת. אבל הוא כל הזמן נשען באלוקיו. אני שואל אתכם שאלה רבותיי, אותם אנשים שהיו עם דוד המלך בזמנים הקשים שלו, מה הם היו בשבילו אחר כך? האהובים הכי גדולים שלו. זה לא דומה שאתה נמצא עם המלך בזמן שטוב והכל תקין, אותו דבר. אומר אותו גדול, תדע לך, אנשים שנמצאים עם הקדוש ברוך הוא היו איתו בזמן שבית המקדש קיים והכל מתנהל כרגיל ועובדים את השם, מצוין! אבל מי שנמצא עם הקדוש ברוך הוא בימים האלה, שיש רדיפת הדת, שיש רדיפת התורה, רדיפת השבת, שיש לך איזה אחד, איזה קרחון אחד שהגיע מרוסיה שקוראים לו ליברמן, שרוצה לעקור כל דבר שבקדושה, שיש לך איזה לפיד אחד שהוא זה קרח וזה אש, ויחד יוצרים גיהנום אחד שלם, כן? יש גיהנום של קרח, גיהנום של אש, גיהנום, רוצים לעקור תורה מישראל, רבותיי, לא שערו מבותיכם, מה שהיוונים רצו לעשות לפני שנים לעם ישראל בתור גויים, פה בארץ ישראל יהודים באים לעקור לנו תורה. מי שהולך עם הקדוש ברוך הוא בימים האלה, כאשר צר לו,
כאשר צר לו, שכינת בגלותה, עכשיו אתה גדול. עכשיו אתה ענק, הקדוש ברוך הוא לא ישקע לך את זה בן אדם. לא ישקע לך את זה, תדע לך, הקדוש ברוך הוא לא נשאר חייב לאף אחד, כלב במצרים קיבל שכר, על זה שהוא לא נבח. כל בשר הוא בשר בשדה טרפה לכלב, תשליחון אותו. הקדוש ברוך הוא נשאר חייב לאף אחד. אף אחד בעולם עשה מעשה טוב, לא נשאר לו הקדוש ברוך הוא חייב. נבוכדנצר הרשע, כמה שהיה רשע מלעון הזה עם משהו. שלוש צעדים הוא עשה לכבוד הקדוש ברוך הוא, שלוש צעדים. בא המלאך עצר אותו בצעד הרביעי, אומרת הגמרא, אם הוא צעד אחד היה עושה, מחריב את כל העולם. נתן לו לשלוט על כל הכיפה. שלט בכל העולם. נבוכדנצר. בשביל זה כתוב שם בהלכה, אנחנו עושים בתפילה, שלוש צעדים בעושה שלום. למה? למה עושים עושה שלום, שלום, שלום? למה? לעקור את אותם שלוש צעדים של נבוכדנצר הרשע. זה כנגד זה. למחוק אותם. מה הוא עשה שלוש צעדים? היה שם המלך, אוויל מרודח שם, הוא החמר הזה הלך, כתב, ראה שהשמש עמדה וחזרה, חזקיהו מלך יהודה. בא אליו מנשה בן חזקיהו ואמר לו, בא אליו, שהיה בן אמוץ, הנביא, אומר לו, צב אל ביתך כי מת אתה ולא תחיה, מת אתה בעולם הזה ולא תחיה לעולם הבא. למה? חזקיהו המלך, קודש קודשים, רביץ תורה בין רמות כאלה. אמר לו, אתה לא התחתנת. לא התחתנת, אתה חייב מיתה. אמר לו, אבל אני ראיתי ברוח הקודש שאם הוא התחתן, הוא ראה שאם הוא התחתן ברוח הקודש, אז יהיו לו ילדים רשעים גדולים. אמר לו, בעד הקו שדרחמנה למלאך, מה ידי מפקידת עביד? אדוני, מה אתה מתערבב בחשבונות שמיים? אתה צריך לעשות משהו, השם ציווה להתחתן, תתחתן. רשעים, לא רשעים, זה עסק של הקדוש ברוך הוא. אמר לו, אתה יודע מה? טוב, תן לי את הבת שלך, נתחתן איתך. תן לי את הבת שלך, להתחתן איתה. כך אומר חזקיה לישעיה בן אמוץ, לנביא. מה הוא אומר לו? מה אני אתן? כבר נגזרה גזרה. אני אתן לבת שלי להתחתן עם אחד שהולך למות. מה, אני אקח את לבת שלי אשתי אלמנה? אמר לו, בן אמוץ, קנה נבואתך וצא. כך מקובלני מבית אבי אבא. אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם על ימנע עצמו מן הרחמים. לך מפה, נרש אותו. מיד ויסב חזקיהו אל פניו אל הקיר והתפלל. אומרת, מה זה חזקיהו פניו אל הקיר? מלמד שהתפלל מקירות ליבו. עמד וזעק לקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא הוסיף לו חיים על חייו. והקדוש ברוך הוא אמר לו, אני אעשה לך עוד שאני אחיה אותך. השמש תחזור אחורה. רבותיי, שמש הגיע צהריים, השמש חוזרת להיות מצהריים, נהיה זריחה. אתה ראיתם פעם, השמש הולכת אחורה? שמש כשתתה רדבול. פתאום תראו אותה, חוזרת אחורה. השעון פתאום מסתובב לך אחורה. שעה 12, 1 בצהריים, 8, 7. מה קרה פה, הוא שואל. אומרים לו, הקדוש ברוך הוא עושה נס לחזקיה המלך יהודה. אמר, ככה? חייב לשלוח לו מכתב. כזה אדם גדול שלח לו מכתב. לחזקיה המלך יהודה, ולקדוש ברוך הוא, אלוהי חזקיה, ולירושלים. נבוכדנצר עשה שלוש צעדים. אמרו לו, אדוני המלך, לחינם לכבודך. אתה מקדים את חזקיה המלך, אתה מקדים אותו לקדוש ברוך הוא, אתה צריך טוב הפוך, להשם אלוקי ישראל, חזקיה המלך יהודה ולירושלים. אתה צודק. עשית שלוש צעדים לכבוד השם, אתה תשלוט בכל העולם. אנשים לפעמים שואלים, מה אני עשיתי? איזה שכר אני אקבל? מה יפו פעמייך בנעלים, בתנדיב, חמוקך, חייך כמו חלאים, מה עשה ידי אומן? אומרת הגמרא, מה זה מיפוח פעמייך בנעלים? מה יפו פעמייך? פעמייך מה זה? מה זה פעמייך? פעמייך זה הצעדים שלכם, זה הצעדים. בנעלים, בת נדיב, בת ביתו של אברהם, אבינו שנקרא נדיב, הנעלים, נעליים, מה זה שאתם עולים לרגל? אי אפשר להבין מה הערך והשכר של ההליכה. שכר פסיעות, מרן בסימן צדיק כותב שיש שכר פסיעות בהליכה לבית הכנסת. ואם יש בית כנסת רחוק, יש מצווה ללכת לרחוק ששכר פסיעות יש. זה גמרא מסכת ברכות, כאן מסכת לחם שולחן ערוך. אתם יודעים מה זה שכר פסיעות רבותיי? כל פסיעה אתם מקבל שכר. אם נבוכדנצר המסרוע הזה קיבל שכר, הרשע הזה שהרחיב את בית המקדש, כמה שכר יש על כל צעד שאדם עושה לכבוד השם? אני שואל. כל פרוטה לצדקה, על כל חיוך לחבר, על כל טפיחה לשכם, על כל עצה טובה, על כל חסד. ראית מישהו בדרך נתקע, לא התעלמת ממנו, לא תוכל להתעלם, עזרת לו, שמת לו יד. אתה יכול לתאר לעצמך בדמיון הכי רחוק שלך, מה השכר שלך, בן אדם? אשתו של הגאון מווילנה, הייתה לה חברה.
והם החליטו ביחד להקים ארגון חסד, לאסוף כסף מבית לבית כדי לדאוג לאלמנות ועניים שאין להם מה לאכול. וכך הם היו עושות, הולכות מבית לבית, אוספות כסף, ונותנות את הכסף לעניים שאין להם ככה מה להכניס לפה, מסכנים אין להם מה לאכול, לאכול. חתיכת לחם, לא איזה ארוחת גורמה. יום אחד הם תקעו כף אחת לשנייה. אמרו, בואי נתקע כף אחת לשנייה, נקבל על עצמנו בתקיעת כף, ממש בהתחייבות, שמי שתמות ראשונה, תבוא אצל חברתה בחלום ותספר לה מה נעשה איתה בגן עדן. בסדר? שטוב של הגאון מבילה! אתם צריכים לצייר לעצמכם מה זה הגן עדן שלה. מי נפטרה הראשונה? לא אשתו של הגאון, השנייה. בשבעה. בדיוק עברו שבעה ימים, בא אצלה בחלום. חברתי, הגעת! אומרת לה, בטח הגעתי, תקענו כף, מה? אמרתי להם בשנה, אני חייבת ללכת, איפה אתה הולכת? קבעתי את הפגישה, הגעתי. היופי, איך באתי, מונית? לא. באתי עם טיל, הגעתי בשנייה, אני פה. טוב, ספרי לי ידידתי, מה? אמר לה, אני אגיד לך את האמת? אמרו לי, מי שמעים שאסור לספר לך כלום מהעולם הזה. יש לי רשות לספר לך כמה שמחד. תקשיבו טוב, אחים יקרים. אני רוצה שאנחנו נבין מה הערך של מצווה. בואו נעצור שנייה ונבין כמה אנחנו שווים. אנחנו לפעמים מוכרים את עצמנו אפילו לא בשביל נזיד הדשים, בשביל פסולת של הדשים. תקשיבו טוב. היא אומרת לה, תראי, את זוכרת, פעם היה יום שישי, ככה ערב שבת, צריך להכין צורכי שבת. והייתה איזה ענייה אחת שהייתה צריכה להתחתן, והיה חסר כסף של הנדוניה, והחתן אמר שהוא מבטל את החתונה. ולא היה לנו כבר מה אספנו, היה צריך לאסוף 100 רובל, שזה המון כסף, כמו היום 20,000 שקל. והם אספו בתוך זה 1,000 שקל. 19,000, מאיפה יאספו? נשאר להם עוד כמה שעות לשבת. והיינו כבר מיואשות כמעט, ועדנו שהחתונה הזאת עבודה, כי החתן אמר שאם לא מביאים לו את הכסף, הוא פשוט מפרק את השידוך. היא אומרת, הלכנו ברחוב וראינו מרחוק כרכרה של גבירה אחת, עשירה מאוד. ואיך שראינו אותה, אז אני צעקתי לה, גברת, גברת, רגע, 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 עשיתי לה עם היד ככה. את זוכרת? אומרת לה בטח. והיא יצרה, והיא נתנה לנו את כל ה-19. אומרת לה, אני רוצה רק לגלות לך משהו אחד שהתירו לי מהשמיים. שמה שעשיתי לה עם היד ככה, רגע, גברת, רק היד זזה ככה, אני לא יכולה לתאר לך את גודל השכר על הטרחה שעשיתי ככה עם היד. אז אתה מבין מה זה שאתה עושה עם התפילין? לא ככה. כשאתה מלא אותה לידיך, אני שותפות בנעיניך. יש אחד, קורא, קדש לי, כל בכור פטר, כל רחם, באדם ובבהמה, בבהמה הוא עוצר. לא נעצר, אתה תמשיך. אין לי כוח, אני ממהר. למה אתה עוצר בבהמה, בן אדם? תמשיך! כל מילה, אתה יודע מה שכר אח שלי, יש לך מושג? כל מילה. כל פיפס שאתה עושה, יש לך מושג כמה? אין לך, נכון? אז איך? לא חבל. אח שלי, כל מילה. עוד מילה, עוד תפילה, עוד קטע בתפילה. לאט לאט. לאן אתה מהר, בן אדם? אתה לא מבין כמה אתה מרוויח, ואתה לא מבין כמה יש לך להפסיד חלילה. תפוס. איי, אמר לרב חייה לברי, ברי חטוף ואכול, איי אלמה כבילולה דמיה. מה זה? העולם הזה דומה לבילולה. מה זה בילולה? אולם חתונות. אני זוכר שהייתי ילד. היינו עניים, ממש עניים היינו. אני גדלתי בבית בעוני. היינו הכי עשירים בעולם, כן, הבית הכי מוז'ר בעולם, אבל היינו עניים, לא היה מה לאכול. אמרתי לכם, אני כל יום הייתי הולך לבית ספר עם אוכל קבוע, לחם עם מרגרינה וסוכר למעלה. זה היה האוכל שלי. כל יום, יצא לי מרגרינה מפה. אתם לא מבינים, כבר לא יכולתי לראות את זה, ואני להקיא את הנשמה שלי. עגבניה, מן דחר שמי, עגבניה, משוגע, מלפפון. שאבא שלי היה מביא עגבניה ולפון הביתה, היינו עושים ריקודים בסלון. עוף? מי אכל עוף? היינו אוכלים את הרגליים של התרנגול. זה כמו של השדים, אתם מכירים? זה היינו אוכלים, כל יום, בתוך המרק. עוף היה בשבת חתיכה אחת ולא יותר. אם אתה נוגע בעוד חתיכה, אתה מת. אין. זה מה יש, ספור ומדוד. גדלנו עניים. זה היה. זה לא היה כלום, היה אוכל בבית. אז אני זוכר שהיינו הולכים לחתונה, כבר היו לוקחים אותנו, אז וואי, אוף, וואי, שניצל, וואי, זה, וואי, זה.
אז אני זוכר שאחרי החתונה, הייתי רעב למחרת, הייתי אומר, חבל שלא אכלתי יותר. חבל, הייתי, איזה טעים זה היה. אתה לא מבין שכבר אתמול לא אכלת לאכול יותר, כי זה עוד אכילה, זה יוצא מהאף. אבל אכלתי. אבל אתה מתגעגע לשם. רבותיי, העולם הזה דומה לאולם חתונות. אם אתה יושב על השולחן ואתה אוכל את מה שהביאו, אכלת. לא אכלת, אכלת אותה. כשמקפלים, כבר אי אפשר לאכול יותר. נסגר האולם, מחר זה האירוע הבא שלי. היי אלמא כבי לולה דמיה. העולם הזה דומה לאולם חתונות. אכלת? הרווחת. לא אכלת? לא אכלת. מי שחטף בעולם הזה עוד מצווה ועוד ברכה ועוד אמן ועוד תפילין ועוד חסד ועוד צדקה שלך שלי. לא עשית? לא יחזור יותר. לא עשית? לא יחזור יותר. בן אדם, לא יחזור יותר. זכויות רבותיי לאסוף, לאסוף, לצבור ולצבור ולהרים. חביבי, יש מה להרוויח. יש שכר לפעולתך, תדע לך, כל פעולה. כל פעולה שאתה עושה, כל פעולה שאת עושה, גברת, לא משנה. עזרת לחברה, עזרת לידידה, עזרת לשכנה, עזרת לאמא. יש כאלה חושבים לפעמים, אני יכול לעזור לכל העולם, רק לבני הבית שלי. לא חמוד. תדע לך, הגמרא אומרת, המקרב את קרוביו. המקרב את קרוביו. למה צריך קרב את קרוביו? עליו נאמר, אז תקרא והשם יענה, תדבר והשם ישמע. למה? כי כולנו אוהבים לעזור לכולם חוץ מלבני ביתנו. אתה יודע, לבני הבית זה נראה, יאללה, תסתדר. לעשות דאווינים על אחרים זה כיף. חסד מתחיל מאצלך, כן, תעזור גם בבית. תעזור לאשתך, אישה תעזור לבעלה, כל אחד צריך להבין שבתוך הבית שלך יש לך זכות גדולה לעזור. זו מתנה. רבותיי, כל אחד מאיתנו צריך לדעת שאם אנחנו היינו רואים מעט מהשכר של העולם, מעט מזהר, אף אחד לא היה מבטר. תארו לעצמכם שחזל אומרים, שכר מצווה בהי אלמה לקה. מה זה אומר? שכר של מצוות בעולם הזה אי אפשר לשלם. שכר מצווה, לא מצוות, מצווה. זאת אומרת, אפילו על מצווה של תפילין אחת, אם יתנו לך, כתוב בחזל, את כל העולם כולו, אתם יודעים מה אני מתכוון לכל העולם? כל העולם כולו. כל הבתים, כל האוניות, כל המטוסים, כל הכסף, כל הזהב, הכל על מצווה אחת שהנחת פעם אחת תפילין, לא מספיק. ולכן לא משלמים בעולם הזה כי אין מספיק. ואם ישלמו לך זה יקרה הונאה, אז לא משלמים. סיפרתי להם את זה גם ביום חמישי. פעם אמר לי מישהו, אתה יודע מה כבוד הרב? אתה מאמין בזה? אמרתי לו, ב-100%. וואלה, אתה יודע מה אני מוכן? אני אעשה עסקה עם הקדוש ברוך הוא. פשש, תראה איזה גבר, עושה עסקות עם הבורא. מה העסקה שאתה רוצה לעשות? אני מוכן, הנה לפניך כבוד הרב עם חוזה. אני מבטר על הנחת תפילין אחת. נכון, אתה אומר שכל העולם זה לא מספיק? תראה איזה לארג' אני. אני מבטר, לא רוצה כל העולם. תן לי 10 מיליון, מיישר לי את הגב. מה זה מיישר לי את הגב, כבוד הרב? ואני מבטר על הנחת תפילין אחת. יש לי מלא הנחות, אח שלי, מלא הנחות תפילין. מה אתה אומר? הוא ייתן לי? נכון שלא ייתן לי? חרת. אמרתי לו, יש לי תשובה אליך, תקשיב טוב בן אדם. שאלה לי אליך. תגיד לי, תקשיב אותו. ילד אחד הלך בבוקר, יונתן הקטן רץ בבוקר אל הגן. יונתן הלך לגן. בדרך לגן, בדרך לבית הספר, כיתה א', כיתה ב', הוא מסתכל בשעון והוא רואה 28. הבית ספר פה, 2 דקות מרחק, מה אני אעשה ב-28 לבד בבית ספר? מחשבה מהירה, אני נמצא פה ליד גן ציבורי, יש פה ארגז חול, משחקים בחול. ישב לו יונתן בתוך החול, התחיל לשחק בחול, בנה לו ארמון, באמצע החפירות הארכיאולוגיות שלו בחול, הוא מוצא יהלום. עכשיו, הוא לא יודע מה זה יהלום, הוא רואה ג'ולה. איזה ג'ולה יפה! הוא מצא יהלום ששווה 15 מיליון דולר. הוא שם את זה בכיס. הוא הלך הבית, הוא הלך לבית הספר. סיים את הלימודים, אחרי הלימודים, כמו כל הילדים הלודניקים שאוהבים תמיד להיכנס לקיוסק, אתם מכירים אותה? כמה זה עולה? וכמה זה? אין לו שקל בכיס, וכמה זה? ותגיד לי זה וזה, ילד, עוף הביתה, אכלת לי את המוח, מה אתה, יש לך כסף? לא, אז תעוף! הילד הזה גם כן בא אחרי הלימודים, תגיד, כמה זה הטילון? 10. והטילון הקטן? 5. והביסלי? 4. וזה, ילד, גם אתה נודניק, מה אתה רוצה? יש לך כסף? הוא אומר, תראה, אין לי כסף, אבל אני יכול לעשות איתך עסקה. או, הג'וק הזה עושה עסקאות? מה לא יופי.
איך תדע, אולי נולד ביל גייטס החדש. תסתכל, תראה, מי הוא מצאתי בארגז חול ג'ולה, אם תביא לי ארטיק, אני אתן לך אותה. מיודענו, בעל המקולת, היה פעם איש בורסה. הוא מסתכל על היום, הוא כמעט מתעלף. הוא יודע שעם היהלום הזה קונים את כל חברת נסטלה, את כל תנובה, את כל... ילד, איפה יש לך את, את הג'ולה היפה הזאת? מצאתי בחול. שמע ילד, תראה איזה גבר אני אצא איתך. בוא איתי. הולך לקרר הגדול שיש לו מאחורה, לא מקרר שמוכרים. קרר של הסיתונאות שהוא שומר שם מאחורה הגדולים. לוקח את האוטו, שם לו 10 ארגזים, שוקו שוקו, שוקו בו, בו בו שוקו, מומו מומו. אתם יודעים את כל הארטיקים האלה של היום, גומי גום, גומי גם, גומי גים. מילא לו את האוטו, הביא לו אגוזי, כפו, הביא לו טילונים, הביא לו, מה זה פיצץ? שם לו ביסלים, שם לו במבות, ביסלים נוגת, במבה נוגת, נוגת במבה. מה תשאל, האוטו, הגלגלים יורדים, מה אכפת לו? מחר הוא קונה 4 מכוניות שישבר האוטו. אמרו לו, אתה מה קיבלתי פה יעלום, אני קונה את החברה של סקודה, ריד הסדום. בא אליו הביתה, מעלים פה, מעלים, מעלים. תודה רבה אדוני, תודה רבה, מה זה? יש לכם ילד נפלא, אני רוצה להגיד לכם, נדלקתי עליו. נדלקת עליו, נה עליו בשכן, נדלקת עליו. ההורים מבסוטים, הביא ארטיקים הביתה, הביא זה, אפשר לעשות תהילים בשבת לכל הילדים של השכונה וישאר גם עד פסח. ההורים, מתחילים לחשוד, שואלים את זה, תגיד מה זה, מה קרה פתאום, הבחור הזה נהיה לארץ? אמא, את יודעת, עשיתי איתו עסקה. עסקה? אתה עושה עסקאות? איזה עסקה עשית? אמא, תכנסי עליי. מה אני חסך, מה עשית? לא רוצה, תצעקי עליי. מה עכשיו? מה עשית? שום דבר, שום דבר. מה עשית? אני אמרתי לו, בריאה שלא תצעקי עליי, לא לצעק עליך. לפני הבית ספר, אבא מחת על הגינה. כן, נו ו? שחקתי בחול, מצאתי שם ג'ולה, והפרייר הזה הבאתי לו ג'ולה, הביא לי את כל זה. ג'ולה הביא לך את כל זה, היא מתחילה כבר לחשוב איזה ג'ולה זה היה. זה ג'ול ג'ול ג'ולה, זה לא סדם ג'ולה. הולכת למוכר ואומרת לו, חבוב, מה זה? מה היה? אומר לו, מה אכפת לך? אני עשיתי עסק ממש, לאכלתי את הערבי. יפה. היא כבר קלטה מה היה פה. אני שואל אתכם שאלה, האם מזמינים משטרה? וקולטים שהאיש הזה החליף יהלום ששווה 15 מיליון דולר עם ילד על ארטיקים. מה דינו של איש זה? אתם יודעים מה עושים לו? אוי לו ואוי לנשמתו. אבל הוא יגיד, מה הוא הסכים ועשיתי טוב ויצאתי איתו אחלה? ממתי עושים עסקאות עם ילדים? אתה גנב. לא יכול להיות. למה? כי ילד לא מבין מה זה יהלום. אם הוא היה מבין, הוא היה עושה אותך עסקה. אני אשאל אותך שאלה, אתה בא כשבחור, קח את התפילין, תביא מיליון שקל. טמבל, אני אתן לך. זה הונאה. כשאתה תבוא לשמיים, אתה יודע מה, תגיד לי, מה אתה הסכמת? מה הבאת לי שם? מה עשיתי עם זה? מה? מתים בסוף. עכשיו כבר רואים את הכל טוב, אה? זה לא הונאה. תחלום חלומות בלילה, אין. הקדוש ברוך הוא אין אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא. אנשים לא מבינים לקרוא מפה בכלל. תגיד לי, אתה מבין מה זה ערך של מצווה? עכשיו אני רוצה לומר לכם, יש זוהר. הזוהר הקדוש אומר, יהודי שהולך בבוקר לבית הכנסת, מעוטר בטלית ותפילין, יוצא מהבית עם טלית ותפילין. אומר הזוהר הקדוש, מכריזים בשמיים, הבו יקר לפלני עד לדיוקנה דמרה. תנו כבוד לרובן, לשימון, ללוי, לפלוני. פלוני זה איש מסוים, דיוקנה, דיוקן של הקדוש ברוך הוא. אני חוזר לפרשה שלנו. מה כתוב בפרשה שלנו על ראובן? כשזרקו את יוסף לבור, כתוב שם וישמע ראובן ויצילהו מידם. וישמע ראובן ויצילהו מידם ויאמר אל נקנו נפש. שם כתוב בפסוק, רבותיי, כתוב בפסוק שראובן מציל אותו מהיד של האחים שלו למען השיבו אל אביו. אומרים חז"ל, תקשיבו טוב, אחים יקרים. וישוב ראובן אל הבור, וירא כי אין יוסף בבור, ויקרא את בגדיו. סתם כך, על הדרך רוצה להביא לכם, מה זה סתם, על הדרך, כבר דיברנו על זה.
וישוב ראובן אל הבור, דיברנו על מצוות, שמעתי פעם פירוש נפלא. וישוב ראובן אל הבור, מי זה ראובן? רבותיי, כל יהודי אחרי שהוא נפטר אומר הזוהר הקדוש, הוא חוזר לבור של הקבר שלו. וישוב ראובן אל הבור, וירא כי אין יוסף בבור. בבור כבר אי אפשר להוסיף יותר מצוות, נסגרה החנות ויקרא את בגדיו. וואלה, דברים שהיו מונחים לידי בחיים חיותי של שנייה, של התכופפות, של פיפס. יכלתי לקנות עולמות, עכשיו אם ייתן איש את קולון בתו באהבה, בעוזבו זולו. אבל תקשיבו טוב רבותיי, מה אמרנו, מה אומר הזוהר? אוהו, בשמיים מכריזים. תקשיבו מה אומר המדרש על הפסוק הזה, וישמע ראובן. למען השיבו אל אביו, אומר המדרש, אם היה ראובן יודע שיכתב עליו פסוק זה בתורה, היה מרכיב את יוסף על הכתפיים ורץ הביתה לאבא שלו. אבל לא, רגע, לא הבנתי, לא הבנתי, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, אני חייב לחזור למדרש הזה, קיבלתי סחרחורת. מה כתוב פה? אומר המדרש, אם היה ראובן שיקייב, יודע שיתכתב עליו פסוק זה בתורה, שהשם מעיד עליו, למען השיבו אל אביו, היה שם את ראובן, את יוסף על הכתפיים ורץ איתו עד הבית לאבא יעקב. למה? כי התורה מעידה עליו מה הוא רצה לעשות, מה התחבל לו בתוך הלב. איזה הצלה הוא הציל את ראובן, את יוסף? לא, לא, לא נקנו נפש, תזרקו אותו בבור. זה הצלה, זה זרקת אותו לבור לחשים והקרבים. למען השיבו אל אביו. התורה מעידה עליו. אם הוא היה יודע את זה, הוא היה שם אותו על הכתפיים, שם לכל האחים ספרינט, שם את יוסף הבית. למה? כי הוא יודע מה כתוב בתורה. אני אשאל אתכם שאלה. ואז מה אם הוא ידע מה כתוב בתורה? מה, ראובן לא מבין מה זה ערך של מצווה? צריך שיכתב עליו שכולם ידעו? ראובן, שבטיה, אמרת לי אנשים ענקים, לא? מה כל הסיפור? רבותיי, כשאדם יודע, כשאדם שומע, כשאדם חש, זה עולם אחר לגמרי. רבותיי, אני רוצה לומר לכם, אם אנחנו היינו שומעים פעם אחת בחיים שלנו, שנצא מהבית, עם תלית ותפילין, לכיוון בית הכנסת, היינו שומעים פעם אחת באוזניים, שהקדוש ברוך הוא צועק לכל המלאכים, תסתכלו על הבן שלי, תסתכלו, אתם רואים אותו, תראו, תראו, תראו איזה צדיק, זה, תנו כבוד לאיש הזה. למי אומר לתת כבוד? למלאכים, לתת לך כבוד. אתה יודע מה אני קורא לך? היית נמס, מתעדה. היית קם כל יום להתפלל בריצה או לא? היית טס. אבל אתה יודע את זה, הזוהר אומר את זה. זה לא אותו דבר. רבותיי, אם ראובן כתוב עליו, שאם היה יודע מקרה הזה, היה שם אותו על הכתפיים. אם ראובן זה ככה, מה אנחנו? צריך לדעת שאם התורה אומרת, הזוהר אומר, רבותיי, זו אמת לאמיתה. זה ככה, לא פחות ולא יותר. בול! אז למה לא נעריך מצוות, אחים יקרים? אני שואל אתכם שאלה. למה? בגלל שיש לנו אותם בשפע? בגלל שעכשיו זה מצוי? רבותיי, החיים עוברים כטיל, ופתאום חלילה בר מינן האדם איננו. מי הוא העשיר, תגידו לי, בעולם הבא? זה שבא עם כסף, עם זהב? לא מלווים את האדם ביום הדין, לא כסף ולא זהב, כמו התנא באבות. תורה מצוות ומעשים טובים בלבד. אנשים מתהדרים בעולם הזה בעושר, במכוניות פאר, בבתים מטורפים. במה לא? דוד המלך אומר בתהילים, פי ידבר חוכמות והגות ליבי תבונות. שם כתוב, יחד עשיר ואביון. זאת אומרת במוות, יחד עשיר ואביון. מה מתכוון דוד לומר? אני אשאל אתכם שאלה, רבכים יקרים. חס ושלום, בר מינן שלא יבוא ולא יהיה. בן אדם נפטר. הגיעו לבית ההלוויות, מיליארדר אחד, מיליארדר. אוליגרח. מישהו גרח אותו בחיים. אוליגרח. ואני מרוד משכונת הארגזים, שלא היה לו אפילו, היה יכול לקליפות של מלפפונים. שתיהם מתו. אני אשאל אתכם שאלה, שניהם על אלונקה, האלונקה ששניהם מונחת עכשיו על הסטנד הזה. אני עכשיו שואל אותך, תגיד לי, אתה יכול? סלח לי, מי זה העשיר ומי זה העני? אתה יכול להגיד לי? כן או לא? תסתכל, לפי השעון זהב. אסור לבוא להלוואי עם שעון זהב. טוב, בוא נראה לפי נעלי אדידס. אסור לבוא עם נעלי אדידס. אולי הגרביים של אדידס, אסור לבוא עם גרביים. אולי יש לו כובע של בוס? אח שלי שם, הבוס זה מלאך המוות. אין בוס. מי? רגע, אולי עשו לו שפיץ בשערות? אין שפיץ בשערות! מה כן? איזה בגדים? תלבוש את החידה אח שלי לבן. אפילו כיסן שם, אי אפשר להבריח כלום. נעל אבוק, להבריח כלום, הכל נשאר פה, איזה פעש.
יחד עשיר ואביון. אבל מי הוא העשיר? זה אותו אחד שכמו מונבז המלך אמר, אבותיי גנזו למטה ואני גנזתי למעלה, אבותיי גנזו בעולם הזה ואני גנזתי בעולם הבא, אבותיי גנזו במקום שיד אדם יכולה לגעת ואני גנזתי במקום שיד אדם יכולה לגעת. האם יקרים, זה נשמע לכם אולי אני עושה פה היום איזה הרצאה כמו של השכרה? לא! זה השכרה, אמרתי לכם פעם, הייתי בהשכרה באיזה מקום, אמרתי להם, חבר'ה, אתם יודעים מה זה השכרה? אז כולם שתקים אחד לשני, אתה שואל שאלה, כולם תוארים. השכרה, הוא לא יודע מה זה השכרה, איזה רב זה? השכרה, השכרה, צריך לזכור את המת, השכרה. אמרתי להם, חבר'ה, אתם יודעים מה זה השכרה? אז כולם, השכרה, לזכור את המת, אמרתי להם, כן, לזכור את המת, אבל השכרה זה לא עוד משהו. אתם יודעים מה זה השכרה? אמרתי להם, השכרה זה השכרה לחיים, להזכיר לך. שיום אחד גם לך ישימו על השולחן בורא פרי העץ, בורא פרי האדמה, כולם פתאום משהו עשו. כולם ישר קיבלו דיכאון לא לאכול את הביצה עם הבורקס. נגמר להם הכיף. הרסתי להם את הבורקס. כשאנשים אתה שואל אותם, איך היה ההשכרה? היית בהשכרה, איך היה? כשאתה שואל איך היה ההשכרה, מה אתה מתכוון לומר? איזה דברי תורה, איזה חיזוקים? היה קרה לך אח שלי, איזה השכרה? אמר לך על הזמן, כמו חתונה. איזה אוכל היה, חבל לך על הזמן. תאמין לי, מצידו שכל יום ימות מישהו. איזה אוכל, מתים. החיים עושים חיים על חשבון המתים, אתם מבינים? ההוא מת וזה אוכל בורקס. איפה ההיגיון? מה זה ההשכרה? אתה בא להשכרה, צריך לברך. אתה מברך, כשאני מברך בורא מיני מזונות, זה עילוי נשמה. כשהכל נהיה בדברו, זה עילוי נשמה. כתוב בהלכה, כשמברכים, צריך לברך מילה במילה. אימן לפי תהילתך, הפה יהיה ריק. ברוך אתה, השם, אלוקינו, מלך העולם, בורא מיני מזונות, זה עילוי נשמה גדול לנפטר. ברוך אתה, השם, אלוקינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו, בורא פרי העץ, בורא פרי האדמה. נזכה לדרות, בורא מיני מזונות. כשהפה שלו מלא בורקס, עכשיו יש עניין, זכר להילל שהיה כורחן ואוכלן בבת אחת. בורקס חייב להיות ימי בצד. עכשיו כל הפה שלו מלא בורקס, ברוך אתה תוכל יד בזרד. עף עליך בורקס, ביצים, אל תשאר. תגיד לי, מה העניינים? למה באנו לפה לאכול, לשתות? מה זה? מה זה? תגיד לי מה זה, באמת. זה המעלה, זה העניין. אתה שומע אנשים חלילה מדברים לך כדורגל בתוך ההשכרה. מדברים שטויות. באנו פה למה? באנו לקלוט מסר, יש המשך. באנו לקלוט מסר, מי שמת, לא מת, הוא פשוט עבר, נפטר. אדם שהתפטר מהעבודה הוא לא מת. הוא נפטר מהאזור הזה, עבר לאזור אחר. הוא נפטר מהאזור הזה, הוא עבר דירה לעיר אחרת, הוא מת. המתים, הילודים למות והמתים לחיות. כל אחד צריך לדעת, רבותיי. יעקב אבינו אומר, כי ירד אל בני אבל שאולה. הוא בעולם הזה מסתכל על העולם הבא שלו. הוא אומר, אני יודע שיש לי כלל, כל עוד בחיי, בניי נשארים איתי, אני מגיע לגן עדן, חס ושלום אחד הלך, אני גמור. ויעקב אבינו כל עיניו וליבו היו שם כל הימים. אז זה צריכים לדעת, רבותיי. אם אדם נמצא בעולם הזה, ולא מנצל אותו, רבותיי, אין, אי אפשר לתאר ולשער את גודל הצער של ההפסד בעולם הבא, על קיום המצוות. ואני חייב לחזור על מה שהגמרא אומרת שם במסכת ברכות. שהגמרא אומרת, יש מדרש, המדרש אומר, כי עזה כמוות אהבה, קשה כשאול קינה. עזה כמוות אהבה, של מה שהמתים אוהבים למצוות. וקשה כשאול קנאה, קשה כמו שאול, שאול זה גיהנום. כמה שהגיהנום קשה? קשה למתים בקנאה שהם מקנאים בחיים, שהם יכולים לקיים מצוות והם לא. רבותיי, מת רואה חי, מקנא בו קנאת מוות. למה? אתה יכול ללכת לסרט, אני לא. איזה סרט, החי בסרט, אך תבוא לפה תראה את הסרט במציאות. הסרט פה, חבל לך על הזמן איזה סרט. כל הסרטים של איצ'קוק, של המשוגעים האלה, זה בדיחה לי אדם חבלה שיש פה. בדיחה! אח שלי, פה מעריכים מצוות, פה מעריכים תורה, פה מעריכים שבת, פה מעריכים תפילין, פה מעריכים טהרת משפחה, פה מעריכים את זה. הגמרא מספרת מסכת ברכות רבי יונתן ורבי יוחנן, והוא כעז לבית הקברות. היו הולכים רבי יונתן ורבי יוחנן בבית הקברות. איי איי איי, אומרת הגמרא, התחלת. והעבירה מתחלת עד רבי יונתן, הייתה נגררת התחלת שלו על קברים. אמר לו רבי יוחנן לרבי יונתן, דליה, תגביא אותם.
שלא יאמרו למחר באים אצלנו והיום מחרפים אותנו. המתים האלה יגידו, הם מחר באים אצלנו, בסוף כולם יורדים למטה. והיום צוחקים עליהם? אומרת הגמרא, זה שולחן ערוך, זה הלכה בשולחן ערוך הגמרא הזאת. אסור לאדם להיכנס לבית קברות, שציצית בבגדו, תפילין בזרועו, תפילין בראשו, או ספר תורה בחיקו. אסור ללמוד תורה בבית הקברות. למה? כי מי שעושה את זה עובר על איסור של לועג לרש, חרף עושהו. מה זה אומר? מי שלועג לרש, מי זה רש? מת נקרא רש, עני. הוא לא יכול לקיים שום מצווה יותר. גמרנו, המתים חופשי, כיוון שמת האדם נעשה חופשי מן המצוות. לועג לרש חרף עושהו. מי שלועג למת הוא מחרף חס ושלום את מי שעשה אותו. לכן אם אתה הולך עם ציצית, כאילו אתה אומר למת, אין לך, אני עם ציצית ואתה לא יכול. אתה בא עם תפילין, אין לך, אני יש תפילין, אתה לא יכול. אתה לומד תורה, אין לך. הרב עובד ידן, איך מותר לקרוא תהילים בבית הקברות? לעילוי נשמת הנפטר. כתוב שאסור ללמוד תורה. עונה הרב, מכיוון שזה לעילוי נשמת הנפטר, אז זה כבר לא מתגרה בו. אומר הרב, אבל, תקשיבו טוב, אבל, כדאי לכל אחד לשים לב לזה, אבל, יש שם עוד מתים, אבל מסביבך, מה איתן? תגיד שהתהילים שאני אומר לעילוי נשמת, כל המתים בבית הקברות הזה, או בפרט למת הזה. למה אם לא, אלה מתקנים בך גם כן, גם פתאי איתם אתם בבעיה. תבינו על מה אני מדבר, רבותיי, זה לא בדיחות, זה הלכות. המתים מקנים בחיים קנאת מוות. אתה יכול עכשיו כל שנייה רגע נתון להגיד עוד מילה בתורה. עוד חסד, עוד צדקה. מחר בבוקר לקום לתפילה, לענות אמנים. צדיק ראשי תיבות צדיק. צדיק דלת, יוד קוף, צדיק. צדיק אמנים. 90 אמנים יהודי צריך לענות ביום. דלת, מהמילה צדיק, אבל הגענו מצדיק לדלת. דלת, דלת קדושות. 4 קדושות ביום. איך? קדושה ראשונה של יוצר, קדושה שנייה זה קדושה של חזרת השץ, קדושה שלישית זה קדושה של הובא לציון, קדושה רביעית זה הקדושה שאתה אומר במנחה בחזרת השץ. 4 קדושות. יוד קדישים, צדיק, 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 90, אמנים, דלת, קדושות, יוד קדישים, 10 קדישים ביום, וקוף זה 100, 100 ברכות ביום. רבותיי, מי שיש לו את זה נקרא צדיק. איזה זכויות אפשר לסבור בעולם, איזה מילת אמן אחת. הגמרא במסכת שבת, כל העונה אמן, פותחין לו שערי גן עדן, שנאמר פיתחו שערים ויבוא גוי צדיק שומר אמונים. אל תקרא אמונים אלא אמנים, שעונים אמן. אמן אל מלך נאמן. יש לך מושג מה זה מילת אמן פעם אחת? מה זה אמן יהיה שמרבה מברך לענן? שהגמרא אומרת כל העונה אמן יש מרבה בכל כוחו, אפילו גזר דין 70 שנה לרעה קוראים לו אותו לטובה. יש למישהו מושג בעולם הזה מה זה, מה זה האוצר הזה שאנחנו הולכים בו? רבותיי, אי אפשר לקחת את כל הגלובוס הזה לשלם לך על ברוך הוא, ברוך שמו. לא, גם לא. אין מספיק. זה קצת. להנחיל אוהבה יש ואוצרותיהם המלא. אז מה אנחנו פה רבותיי? במה אתה מתעסק? יש לך מצוות. עם כסף תלווה את עמי, תעני עמך לא תהיינו כנושש. מצוות הלוואה מדאורייתא, תלווה לחבר שלך. כמובן, אתה יודע שהוא נאמן והוא לא שקרן. הלוות לו כבר, ואתה יודע שאין לו כסף, אסור לך לטבוע אותו ולנדנד לו, אל תהיה לו כנושה, איסור דאורייתא. שתוק! מצוות מידות ומשקלות, כמה מצוות יהודי יכול לקיים? אתם יודעים מה הגאון מווילנה כותב? מפחיד, מפחיד, הגאון מווילנה כותב דבר מפחיד. אומר הגר"א, תקשיבו טוב, אומר הגר"א, הגמרא במסכת ברכות אומרת, גדול הנהנה מיגיע כפיו יותר מירא שמיים, שנאמר, אצל ירא שמיים, פה כתוב, יגיע כפיך כי תאכל, אשריך וטוב לך. ואילו אצל ירא שמיים כתוב, איך כתוב שם? אשרי ישרה את השם, אשרה בלבד. פה אשריך וטוב לך נאמר אצל. אומר הגאון מבין מה אפשר. מה זה? מה אפשר? אומר הגר"א, תקשיבו טוב, איזה מבין. אומר, מי שלומד תורה, אז הוא לומד. מה הוא לומד את הגמרא, את ההלכה, על מידות ועל משקלות ועל שור שנגח את הפרה ועל חולה ועל... ועל איך צריך לעשות כך, ואיך צריך לעשות כך. זאת אומרת, אז הוא לומד תורה. אומר הגאון מווילנה, אבל מי שעושה תורה, אתה לא לומד תורה, אתה עושה אותה. מה זה עושה אותה? אומר, הוא עכשיו מוכר במכולת. ועכשיו הוא צריך לשקול. אז במשקל, היום יש לנו משקלים, כתוב לך מספרים. פעם איזה מספרים היה? היה לך משקלות, קילו, 2 קילו, 3 קילו, 4 קילו. אתה שם פה, שם פה, אוזניים, אתה יודע, זה קילו, זה פחות, זה יותר, לפי זה, זורק עוד קצת, זורק לפי זה. הגמרא אומרת שהקדוש ברוך הוא עתיד להיפרע ממי שמטמין את משקולותיו במלח.
יודעים מה היו עושים? הוא שם את המשקולות במלח, המלח שואב להם את הלחלוכית, הוא שם את המשקולת יותר קלה, היא נראית כתוב עליה קילו, היא 800 גרם. אתה בא קונה, הוא שם לך את זה, קח קילו, כמה נתת לו? 800 גרם. 10 אנשים, כמה כבר הרווחת? כבר 2 קילו יש לך בכיס. בעולם הזה יש לך בכיס 2 קילו, בעולם הבא, או מה מחכה לך? בזדון ויבוא קלון, הגמרא אומרת, לא נסמכה פרשת משקלות לפרשת ויבוא עמלק, שבעוון משקלות מגיעים אויבים, ברמינן. זה נורא והיום, אז צריכים לדעת. אומר הגאון מבין, זה שמוכר במקולת, והוא שומר במשקל, במידה, במשקל ובמסורה. הוא שומר על זה. הוא זהיר. אתם רוצים לשמוע זהירות? רוצים לשמוע מה זה גדולי ישראל? שמעת מה לחפץ חיים, נכון? חפץ חיים. אחד, מזכיר את השם שלו, זה לראות. הכהן הגדול מאחיו, רבי ישראל מאיר, הכהן מרדין. אתם יודעים שהוא פעם פתח חנות מקולת? פתח חנות מקולת. אמר, שיהיה לי קצת הכנסה יותר לבית, מה לאכול? אז הוא פתח חנות מקולת. אתם יודעים למה הוא סגר את המקולת? תקשיבו טוב, החפץ חיים סגר את המקולת. שאלו אותו, למה סגרת את המקולת? אמר להם, אני לא רוצה ללכת לגיהנום. נגד שום מקולת לגיהנום, ריבונו של עולם, איך הגעת ממקולת לגיהנום? אתם יודעים, זה מזכיר לי בדיחה, אם כבר דיברתי מקולת לגיהנום, אני אספר לכם בדיחה, יאללה, תשחרר אתכם. היום עבלתי אתכם קצת, עולם הבא, גן עדן, מה יש לרב הזה? אספר לכם סיפור, פעם היה איזה אחד נרקומן, הולך ברחוב, היה איזה רב אחד, הולך ברחוב, פגש אותו, אז הוא רואה אותו ככה, הוא אומר, תגיד לי, אח שלי, איפה שפה הדואר? הוא אומר, תקשיב, ישר, מינה, עוד פעם ישר, את מינה, את מסתובב, בפינה, שם הדואר. הרב, קלט אותו ככה, אמר לו, תשמע, חמודי, לא חבל עליך, תראה את זה לחור צעיר. תבוא אלינו לישיבה, תלמד תורה, תקיים מצוות, תניח תפילין, תשמור שבת. הוא לא נו, תתחתן, תביא ילדים, הוא לא נו, ומה אחר כך? אמרנו, בעזרת השם, תזכה לעולם הבא, אנחנו נראה לך את הדרך לעולם הבא. הוא אומר, איזה דרך לעולם הבא, כבוד הרב, את הדרך לדואר אתה לא יודע, אתה צריך את הדרך לעולם הבא? להגיע לדואר של אותו עולם הבא. איך אתה שולח אותי? תגיד לי אתה, אתה יודע את הדרך לדואר של העולם הבא. מסלולים, מסלולים, עוברים בחיים מסלולים, רבותיי, עוברים בחיים מסלולים. אז כל אחד צריך לדעת, רבותיי, באמת. העולם הזה הוא דרך קפיצה לעולם הבא. את כן לך עצמך בפרוסטור כדי שניכנס לטרקלין. אז החפץ חיים נמצא בעולם הזה, אבל הראש לו בעולם הבא, אומרים לו, תגיד לי, איך הגעת מחנות לגיהנום? מה? תקשיבו טוב. אומר להם החפץ חיים, תשמעו מה קרה לי. אני מלא, שאתה שומר מה קרה לי, אתה כבר חושב, וואי, מה יכול לקרות החפץ חיים? אמר להם יום אחד, באה לפה אישה, קנתה ממני שקית מלח. כמה עוד למלח? כמה עוד למלח? שלוש שקית, כמה שקית. קנתה מלח, ושערכה את זה בחנות שלי. וזה נשאר אצלי, והיא שילמה. ואני לא יודע מי זאת. ברוב פחד, כל מי שבא לחנות, נתתי לו מתנה שקית מלח, אולי זהו. תקשיבו טוב. אולי זהו, אולי זהו, אולי זהו, אולי זהו. אמרתי לעצמי, מה, פתחתי חנות שייכת לגיהנום? מתאר לך מחר, ישכחו פה חלווה. אחר כך יספחו פה שלווה. אחר כך יזכרו זה. כל יום אני אתן לאנשים דברים, בסוף שמה אני עובד, לא יישאר לי כסף אל העולם הבא. אני חוזר ללמוד. הוא סגר את החנות והלך. תשמעו, על איזה עירת שמיים דובר, רבותיי, אנשים האלה, זה פחד אימים. ואנשים היום, לא כחיים, גונבים. לא גנבתי, זה גניבה, מה קרה לך? יש לו מלא. יש לו מלא, מותר לקחת לו. מה זה השטויות האלה? מה זה הקשקושים האלה? מה זה יש לו מלא? יש כאלה עוד בכלל לא ממך. קרה לך אתה, זה מצווה לגנוב בנו. לא רק שזה לא עבירה, עושה את זה גם מצווה. תגיד לשם יחוד לפני זה. הרי לי מוכן, זומן לקחת מהכיס, מי נועם, תביא אדם שוגע, מה זה מצווה? אתה גנב. אתה גנב, אתה עושה איסור, מה אתה מבבל לעצמך את המוח? למה אתה מתן לעצמך היתרים שלא קיימים? לכן אני אומר, רבותיי, אם אדם באמת היה מתבונן על אותם דברים ש... אשא עיניי להרים, רבותיי, כתוב בפסוק, אשא עיניי להרים, מאין יבוא עזרי. דוד המלך אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, שאני נושא את העיניים שלי להרים, דוד המלך. מי זה ההרים? זה האבות הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב.
שם בלעם הרשע אומר, כי מראש צורים הראינו מגבעות אשורנו. רשע אומר, ראש צורים זה האבות, גבעות זה האימהות הקדושות. אין לנו מושג מזה האנשים האלה, כמו שהקדמנו בהתחלת הדברים. אומר דוד המלך, יסי עיניי להרים, שאני נושא את העיניים להרים הגדולים האלה, לאבות הקדושים, אני שואל את עצמי, מאין יבוא עזרי? מאיפה יבוא עזרי להיות גדול כזה כמו הצדיקים האלה? תשובה לא מאחרת להגיע. עזרי מאמא השם עושה שמיים וארץ. תדע לך, אם אתה יודע שעזרך מאמא השם עושה שמיים וארץ, אז ממילא אל ייתן למות רגליך עלינו ושומריך, יענה לו אבישי שומרי ישראל, בורא עולם ישמור אותך ויהפוך אותך להיות צדיק אמיתי. מתנאי שאתה באמת רוצה והעיניים שלך באמת נשואות לגובה הערים. מי שהולך להיות מטפס הרים, העין שלו תמיד נמצאת, אתם יודעים איפה? רוצה. על הפסגה. אני רוצה להגיע לשם. והיו עיניי וליבי שם כל הימים. מרן הרב עובדיה, סיפרתי לכם, הוא הציב לעצמו מטרה. אדם צריך להצמיד לעצמו מטרות. אני רוצה להגיע. אני רוצה לדעת. אני רוצה לדעת את כל התורה כולה. אני רוצה לקיים את כל התורה כולה. לא, לא, זה חסיר פיפס. אפילו נקודה. הכל לקיים. לשמוע, ללמוד וללמד, לשמור ולעשות ולקיים את כל דברי תלמוד תורתך וקדושה. הכל אני רוצה. המרן הרב עובדיה, הראו מחברות שלו, ילד בגין 7. הוא יצר לעצמו, כמו שילדים עושים חותמת, הוא עשה עיגול, וכתב בפנים, הרב עובדיה יוסף, הראשון לציון. מה? הוא הציב לעצמו מטרה בגיל 7. אמר לכולם, אני רוצה להיות ראשון לציון. אני רוצה להיות גדול הדור. חבר'ה, אף אחד לא השיג אותו. הוא לחץ על הגז ברמות כאלה שאף אחד לא יכל להגיע. מפחיד. כי הוא פשוט הציב לעצמו מטרה, והוא עשה אותה. אז כל אחד מאיתנו צריך להבין, רבותיי, יש מטרות בעולם הזה, המטרה זה לא עולם הזה. לא באנו פה לא לאכול ולא לשתות. זה ודאי לא מטרה. לא באנו לעוד טיול ועוד לחמניה עם נקניק ועוד חרדל עם קטשופ. זה לא זה. עוד קולה ועוד קינלי, בדור הג'ינס, שוטי קווינס, לא, זה מאחורי, היה. מה עכשיו? אח שלי, סוף דבר, הכל נשמע. את האלוהים יראה ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. בזה אני מסיים. זה מאמר שאני אומר, אוהב תמיד להגיד אותו בהזכרות. אני אומר להם ככה, אתם יודעים מה זה סוף דבר, הכל נשמע, את האלוהים יראה ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם? שלמה המלך מדבר עכשיו על שני אנשים שמתווכחים ביניהם. רבותיי, עומדים לך ברחוב שני שמאלנים, שני אנשים חילונים, רחוקים מדת. אחד אומר, אח שלי, אני אומר לך, באמא שלי, באבא שלי, בדוד שלי, יש כאלה מקריבים את כל המשפחה למזבח של השבועות שלהם. השם מעילות, השם שפחה חרופה, השם נזיר, השם מצורה. באבא שלי, באמא שלי, כאילו יש לו אבא ספר, אמא ספר, ימות, אני אביא עוד אחד. אגיד לי, מה אתה נשבע באבא שלך? סתום. בילדים שלי, מה אתה, הילדים שלך זה למחירה? מה השטויות האלה? אנשים לא מבינים כמה סכנה יש בזה. לא משנה. אני אומר לך, אח שלי, הדבר, הדבר הכי חשוב בעולם זה כסף. והשני אומר, אתה בבל תמר. הדבר החשוב בעולם זה כבוד, זה גאווה, זה שיכבדו אותך. מתווכחים, מתווכחים, זה אתה בבל, מה אתה מבין, מה אתה מבין, מה אתה מבין? פתאום עובר לו איזה דוס אחד ברחוב, הוא אתה יודע מה? ברירת נחדל, אין משהו אחר, כשאין דגים בים גם סרטן זה דג. בוא נשאל את הדוס הזה מה הוא אומר, אתה יודע, כמה שמסתלבטים, יש להם שכל. תעלי, כבוד הרב, רבי, רבי, אתי רבי, כן, רבי, בוא לפה. וואלה, תגיד, מה יותר חשוב, כבוד או כסף? אני מסתכל על שתיהם, צוחק. מה אתה צוחק, אתה מסתלבט עלינו? אמר להם, כן. מה, מה? אמר להם, לא כבוד ולא כסף. אז מה? יש עוד משהו שפספסנו בדרך? אמר לו, הוא, מה פספסתם? מה פספסנו? תגיד, מה היה שם? אמר להם, תורה. זה דפוק. שתי משוגעים. בסוף פעם משוגע שלישית. אתם יודעים, קרם מהפעם, אמר לו, אתה זוכר אחי, מה? אמר לו, מה? וואו, היו שתי משוגעים בדרך. אחד הולך, נפגש בשני. אז הוא אומר לו, תגיד לי, אח שלי. אתה אחד או שתיים? אני אחד, ואתה שתיים. מה אנחנו? אנחנו שתיים, אנחנו אחד, אנחנו שתיים. באים לאחד השלישי, אומרים, תגיד, תגיד, אנחנו רבים, הוא אומר, אנחנו אחד, אנחנו שתיים, מה אתה אומר? הוא אומר, אופי כאן שלושתכם. זה עוד משוגע לגמרי. אנחנו למשוגעים, הגיע לו משוגע יותר גדול. אתה משוגע! אומר שלמה המלך, בוא נראה מי צודק. בוא נראה מי צודק. איזה שאמר כסף, זה שאמר כבוד, או זה שאמר תורה אולי. אומר שלמה המלך, סוף דבר הכל נשמע. שים לב, מתי אומרים את האמת? בסוף דבר, בסוף זה האמת. מה זה סוף דבר? שאדם מת.
מה אומרים כשאדם מת? הכל נשמע. תקשיב, מה נשמע? מה מספרים שם בהלוויה? שמעתם פעם בהלוויה שאומרים, בוא נה, איזה גבר היה, חבל לך על הזמן, הביא לה בשכונת הבחורות, חבל לך על הזמן. עשה פה בשבתות עם האופנועים, עשה צלחות, הרים גלגלים, השתגע, עשה ריפטינג, עשה רפטינג, המפטינג, עשה זה, המפקיד, עשה אלו מציאות, עשה זה, עשה צלחות עם המכוניות. נסע לאילת, היקח יחטות, הישחטות. מי שיגיד כזה דבר בהלוויה, נראה לי יקברו אותו ליד המת. יהיה לו גם מקום. אף אחד לא יעיז להגיד שטויות כאלה, אף אחד. אומר שלמה המלך, סוף דבר, הכל נשמע. מה אומרים? מה תקשיב? תקשיב מה אומרים. את האלוהים ירא, הוא ירא שמיים, ואת מצוותיו שמור, הוא היה שומר מצוות. מה ככה פתאום כולם מדברים על זה? ושמע, אתה יודע למה? כי זה כל האדם. שמה תשמע את האמת. עזוב בחיים, כסף, בחורות, שמים, שטויות, חוץ לארץ. חכה לסוף אח שלי, ספר לי מה מדברים שם. פתאום אתה שומע, כולם נהיים חדתיים, מה קרה לך? היה צדיק. אתה רואה אחד בלי כיפה עם קוקו, יוצא לו מפה קרן, היה צדיק. מה אתה מבין בצדקות? תגיד לי, מה נהיית בבא? איזה בבא נהיית? פתאום כולם נהיים צדיקים, ואנשים שמים יד על הראש. שתוק, אתה עזור לי, אני יודע לבד. ברוך אתה, בורא פרי העץ. יש כאלה, עוד לא נותן ביס. איך אני, יא, טוב, נפסק, תאכל, יא אבן. אני ברח, יא. תאכל, אמן, אמן, הוא עונה אמן גם על עצמו, עונה אמן, ברוך הוא ברוך שמו, הכל, הוא עושה קדושה לבד, הכל בסדר, קדיש עם עצמו. תגיד לי מה העניינים, תגידו לי מה העניינים. אם אדם היה יודע מה הערך של העולם הזה, וואי כמה היה נלחם. איי, וזה מה שאומר התנא באבות, בזה סיימנו להיום, אומר התנא באבות, יפה שעה אחת של תורה ומצוות ומעשים טובים בעולם הזה, מכוח היה העולם הבא. ויפה שעה אחת של קורת רוח בעולם הבא, מכל חיי העולם הזה. איך אפשר להגיע לקורת רוח בעולם הבא? רק על ידי העולם הזה, אם אין קמח, אין תורה. אם אין עולם הזה, אין עולם הבא. על ידי העולם הזה אפשר להשיג נצח. אפשר להפוך, רבותיי, משהו שלא שווה כלום, שהוא זמני, שהוא כסף, שהוא היום פה ומחר אתה בקבר ועוזב אותו, ולהפוך אותו לנצח. פרוטה של נחושת, זה יתנו. אתה רואה את המטבע הזה, אומר כשקוראו למשה רבנו, זה יתנו, מטבע של אש. פה בעולם הזה זה חתיכת מטבע, שם זה חתיכת אש. זה וואו, זה נצח. בעולם יעזרנו על דבר כבוד שמו. שאנחנו באמת נזכר, רבותיי, למלא את הייעוד שלנו בעולם הזה, לקיים את המצוות, לעשות מעשים טובים, מעשים נפלאים, שבאמת אשרי אותו אדם, אשרי אותו אדם שיגיע למעלה. נכון, לך ילך ובחון עושה משר הזרה. שהולכים לזרוע, הולכים מבכי, הולכים לזרוע, מי יודע, יגדל, לא יגדל. אבל בוא יבוא ברינה נוסע לו מוטב, זה בעולם הבא. בעולם הזה יש ניסיונות וקשיים, הולכים עם הזרע, יש ניסיונות. אבל שמה, בוא יבוא ברינה נוסע לו מוטב.